ערב הסעודית תראית לנו כמדינה מבוצרת, שאיננה משתנה, מבוצרת ומאובנת, אבל הדברים הם לא כאלה. דוקטור מיכל יער, היא מומחית למדיניות הסעודית מהאוניברסיטה הפתוחה, תספר לנו שאפילו מעמד האישה משתנה, טיפין טיפין. נכון. ואחד הגילויים הם הקפדה או דרבון נשים לצאת לשוק העבודה. נכון, מפתיע לגלות שהיום שוק העבודה הסעודי נפתח בפני נשים. רק אתמול דווח בעיתונות הערבית שרשויות העבודה, בעצם נציגים של משרד העבודה, פשטו על 90 חנויות שמוכרות שמלות קלה וסגרו אותם. למה הם סגרו אותם? שמלות קלה? שמלות קלה, כן. כן. ולמה הם עשו את זה? משום שהחנויות האלה לא עמדו בחוק החדש שמחייב להעסיק רק נשים. ובעצם היום שוק העבודה הסעודי רוצה לקלוט יותר ויותר נשים, גם כי הוא מכיר בפוטנציאל שלהם, וגם בגלל שהכלכלה הסעודית זועקת כדי להכניס עוד ועוד נשים. והסיבה המרכזית היא שהמעמד הבינוני, משפחה ששייכת למעמד הבינוני, לא יכולה יותר, ומטה כמובן, לא יכולה יותר לחיות רק ממשכורות של הגבר. מדוע? מה קרה? משום שנטל המחיה. יוקר המחיה? יוקר המחיה. קשה להם מאוד לקנות דירות, קשה להם מאוד למצוא מקומות עבודה שמצליחים לעמוד בכל הצרכים. ויוקר המחיה עלה בגלל ירידת מחיר הנפט. מכל מיני סיבות. החברה הסעודית עוברת כל מיני שינויים, אבל שורה התחתונה היא שבעצם שוק העבודה הסעודי קולט סעודים שאין להם כישורים להשתלב בשוק העבודה. זאת אומרת, רובם למשל לומדים לימודי דת או לימודי חברה, ואין איזה שום אפליקטיביות בשוק שדורש ממך להתמקצע. אבל מתוך 28 מיליון התושבים בסעודיה, רק 20 מיליון מהם אזרחים. רק 20 מיליון אזרחים, ו8 מיליון מים, אינדונזים, בנגלדשים, הודים וכדומה. כוח העבודה הזר בסעודיה עובד בכל משרה אפשרית, מהעבודות השחורות ועד המשרות הנחשבות ביותר. ובעצם היום השלטון הסעודי מבין שאם הוא רוצה למנוע מהפכה מלמטה, הוא חייב לשחרר. זאת אומרת, הוא חייב לתת לנשים להשתלב בשוק העבודה, גם בגלל שהדרישה לקדם את זכויות הנשים הולכת וגוברת, וגם בגלל שזה צורך כלכלי. ואני אתן לך מציאות שהיא כמעט מגוחכת. עד לאחרונה, כשאישה הלכה לקנות לבני נשים, במקום שתקבל את פניה איזה מוכרת חביבה ותשאל אותה את מידת החזייה שלה, עמד מולה איזה פקיסטני, ולקח ממנה את הכסף. זאת אומרת, כל חוויית הקנייה, כל הכיף הגדול בללכת ולקנות לבני נשים, נגמר, ויש פה איזה משהו מאוד מאוד מביך. והיום, בעקבות החוק החדש... איך זה משפיע על המעמד שלה בתוך המשפחה? מאוד משפיע. כשהיא זו שהיא יוצאת לעבודה. מאוד משפיע. אבל בוא ניתן סנריו. למשל, אם אתה מדבר על אישה שבאה מהמעמד הבינוני ואפילו הגבוה, היא סיימה את לימודיה בפקולטה מאוד נחשבת באירופה. היא מגיעה בתור מהנדסת לשוק העבודה, ואפילו היא מצליחה להיקלט שם. מה הבעיה? שהיא תלויה בבעל שלה כדי שיביא אותה למקום העבודה שלה. זאת אומרת, היא לא יכולה לנהוג. היא לא יכולה לנהוג, בדיוק. עכשיו, אז זהו, השאלה איך זה משפיע, אם זה לא ישפיע על זה שגם יוכלו לנהוג. אז פה באמת השלטון הסעודי לא ממהר לשחרר את הרסן, אבל מה שכן, נשאלת השאלה, אם כבר עברת את כל המחסמים, התקבלת למקום העבודה, איך תגיעי לשם? ובאמת, היום הטכנולוגיה ממציאה פתרונות יוצאים מן הכלל, כי עד מה שעמד עד עכשיו בפני אישה זה או להשתמש בנהג פרטי, שזה כרוך בהרבה מאוד כסף, או לפנות לשירותי מוניות, מה שמאוד לא מקובל בציבור הסעודי, עד שנכנסה אפליקציית אובר. מה זאת האפליקציה הזאת? זה בעצם כמו גט טקסי בישראל. כן. יש גם אובר בישראל כבר, דרך אגב. מה היתרון הגדול שלה? שאין שלט של מונית. זאת אומרת שאישה יושבת בתוך המונית, אי אפשר לדעת שהיא נוסעת במונית. וככה בעצם היא יכולה להגיע ממקום, מביתה למקום העבודה וחזרה, ולא תלויה בבעל שלה כדי שעשי אותה. אל תלגי לי, אני אשאל אותך את השאלה. העניין הזה של האיסור לנהוג. מגוחך לחלוטין. האם לאישה מותר לרכב על גמל או על סוס? בוא ניתן לך דוגמה יותר אירונית. הגיעה אישה סעודית שעשתה רישיון טייס בירדן, הגיעה לסעודיה ואמרה, אני רוצה להטיס מטוס. אמרו לה, תשמעי, זה קצת בעייתי. עברה כל מיני תהליכי בירוקרטיה כאלה ואחרים, והיום היא מטיסה מטוס עם 300 נוסעים, אבל היא לא יכולה לנהוג. מה אתה אומר על זה? אבל על גמל ועל סוס. נפתח לאחרונה... לא עניתי על גמל ועל סוס. אני לא בטוחה שהמרחקים בסעודיה היום מצריכים, מאפשרים לך להגיע ממקום למקום עם גמל וסוס. אבל היא הופכת להיות גורם מפרנס במשפחה. נכון, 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 ולכן היא יכולה לתת את הטון. אם הבעל שלה הוא בקורסים של דת, ובכל הדברים האלה, שירותי דת כאלה ואחרים, הוא לא מביא פרנסה. נכון. עכשיו אני אתן לך עוד עניין מאוד מאוד חשוב. כשאישה יוצאת לשוק העבודה, היא מדברת עם נשים אחרות. היא למשל לומדת על זכויות שיכולות להיות לה, או על חיים שיכולים להיות לה. היא לומדת שיש בן זוג אחר ממה שהיא מכירה בבית. ולכן אתה רואה היום יותר ויותר סעודיות שמפרנסות את עצמן ואומרות, אני לא רוצה יותר את הנישואים שאני חיה אותם. בקיצור, הורסים לנו את סעודיה. בעצם עכשיו אחוז הנישואים, הגירושים בסעודיה הולך ומאמיר. תודה רבה, תודה. תקוותנו בסעודיה. תודה שצפיתם בנו. תודה רבה, רומי נוימרק, בבקשה. אנחנו כבר כאן, תודה רבה, חברים. התחלנו.